דמיינו שאתם ברגע חלש בחיים שלכם, שאתם זקוקים לעזרה. האם הייתם רוצים להיחשף בפומבי? בישראל מאות מבקשי סיוע פוקדים את מרכזי חלוקת המזון ובתי התמחוי מדי יום. אבל האם אנחנו עושים מספיק על מנת לשמור על כבודם ופרטיותם? כשאדם מגיע לבעיית רווחה והוא צריך עזרה, הוא נמצא קודם כל במצוקה ובמצב של בושה. בעקבות מאמצי ידיד, נמצא המדינה קוד אתי שיוכל מהשנה הבאה לארגוני סיוע, במטרה לצמצם את הפגיעה בכבוד הנזקקים. הפגיעה הבסיסית היא שאנשים עדיין צריכים לעמוד בתור כדי לקבל חבילת מזון, במקום שהחבילה תגיע לביתם במידת הצורך, או שהם יקבלו כרטיס שהם יוכלו לקנות איתו בסופר את מה שהם רוצים, עם מגבלות כאלה ואחרות. הדבר השני זה שמבקשים מהאנשים להצטלם לעיתונים או לתחנות רדיו או לטלוויזיה, להתראיין ולספר כמה עוזרים להם. מישהו שאל אותם אם הם מאוד רוצים, מישהו שאל אם הם מוכנים. אתה ביקשת רשות מהאנשים האלה לצלם אותם? לא, זה שקר. למה גם לי אמרו את זה, וצילמו אותי ושמו אותי בעיתון. אל תגידו לי שאתם מתשתשים. ארגוני סיוע רבים, הזקוקים לתרומות הציבור על מנת להתקיים, משתמשים בסיפוריהם האישיים של הנזקקים עבור קמפיינים לגיוס כספים, באופן שלעיתים פוגע בפרטיות שלהם. אתה לא חייב להראות את הפרצוף של האנשים, אתה לא חייב לשמוע מהם כמה שהם מסכנים. אם אתה עמותה מוכרת, אתה עמותה טובה, ואנשים סומכים עליך ומכירים את השם שלך, הם יתרמו לך. גם העמותות שמנצלות תמונות של אנשים רעבים כדי לגייס כסף, לא עושים את זה בשביל עצמן. הן עושות את זה כדי שיהיה להם יותר כסף להאכיל רעבים. לדאוג לעניים. לבוא ולהגיד, זה לא בסדר, בהחלט, זה לא בסדר שמנצלים עוני של אנשים. אבל המנצלת הגדולה ביותר זה המדינה שלא דואגת שיהיה פחות אנשים עניים. שלא דואגת שלעמותות המזון יהיה מספיק כסף לחלק מזון. פגיעה נוספת בפרטיות הנזקקים היא העמידה הפומבית בתורים ארוכים במרכזים לחלוקת מזון. אבל מה האלטרנטיבה לכך? תראה, היום אנחנו רואים בכיף מצלמים את החיילים שאורזים חבילות מזון. אז שהחיילים ייסעו לבתים עם רכב צבאי או ברכב אחר, ויחלקו לאנשים, יביאו לאנשים חבילות הביתה. זה קורה גם היום, אבל בכמויות הרבה יותר קטנות ממה שזה צריך להיות. אפשרות נוספת היא להעניק לזכאים כרטיסי מזון. איתם יוכלו לרכוש מזון בסופרמרקטים כמו כל אדם אחר. לאחרונה הקצתה המדינה 60 מיליון שקלים לטובת מיזם חלוקת כרטיסים ל-10,800 משפחות, ובחלק מארגוני הסיוע פיתחו כבר מודלים משלהם. כעיקרון זה כרטיס על סך 250 ש"ח, שמטרתו להבטיח ביטחון תזונתי. מחזיק בכרטיס יכול לגשת לסופרמרקט ככל אדם, ולהושיט את הכרטיס לקופאי, וכל אחד שנמצא בצד יכול לחשוב שזה כרטיס אשראי רגיל. השלב הבא, רק כרטיסי מזון. עוד פעם, זה אומר במידה רבה חיסול עמותות שמחלקות מזון, למעט כאלה שמחזקות פירות וירקות טריים שאין דרך אחרת לעשות את זה, או מזון מבושל לאנשים קשישים ואחרים שלא יכולים לבשל לעצמם. הקוד האתי שימצא המדינה יציב לארגונים עקרונות ליבה בהתנהלותם מול הנזקקים. לדוגמה, שמירה על כבוד האדם, הגנה על פרטיות ואיסור על אפליה. אבל לא כולם מסכימים על כך שהמדינה צריכה להגביר את הפיקוח על ארגוני הסיוע. נראה לי פסול שאנשים היחידים שמתנדבים ומנסים לגייס כספים כדי לעזור לעניים, דווקא להם תהיה רגולציה. הכנסת מוצפת באנשים חשודים בעבירות אתיות, והם יטילו רגולציה על העמותות שמורכבות ברובם ממתנדבים. בעצם כל עמותה שתבקש לקבל כספי תמיכות ממשרד הרווחה לנושא ביטחון תזונתי, תהיה חייבת לעמוד בקריטריונים. מדינת ישראל יכולה לדאוג שיהיה פחות עניים פה. הם לא מטפלים בעניים כמו שצריך לטפל בעניים, ויש יותר ויותר עניים במדינת ישראל, 2.5 מיליון עניים, שמתוכם למעלה ממיליון ילדים, אבל הכנסת תבדוק שהעמותות עובדות באופן אתי. אני חושב שהקוד האתי יחלחל פנימה, אני חושב שכבודם של האנשים יתחיל להישמר יותר, בצורה יותר טובה, כמובן אם תהיה אכיפה כמו שצריך על הנושא הזה. שמי יהודה קידר, כן, הייתי יהודה קליין, כן, נולדתי בבודפסט בסמוך לביתו של הרצל. הרצל היה דוד
של אמי, בודפסט 1925, היום אני בשנת ה-91 לחיים שלי. ב-1935 עלינו ארצה, הגענו ליפו וכולנו, כל המשפחה, נשקנו את הארץ הזאת ואמרנו שחיינו והגענו לזמן הזה. והמסנו את החפצים שהורידו מהאונייה על עגלה עם שני גלגלים, שהיה רתום לערבי שמשך את העגלה, והלכנו ברגל מנמל יפו לבית וגן, שזה בת ים של היום. ועוד לא הספקנו להניח את הראש, שזה 1935, התחיל 1936 המוראות. ואנחנו היינו בשכנות קרובה מאוד לאג'מי, השכונה הדרומית של יפו, וקיבלנו מטר יריות כל לילה. ועדיין במשפחה היו לנו כמה בחורים שהיו קצת יותר מבוגרים ממני, 16-17, והם כבר הפכו להיות בין השומרים, עמדו בעמדות בלילות, והיו יריות, חילופי יריות, ואני עוד לא הייתי בר מצווה אפילו. הוטל עליי להיות רץ בין העמדות ולהביא את המים ואת האוכל ותחמושת וכן הלאה. שניים אחרים שהיו כמוני, שלמדו גם כן יחד איתי בתלמוד תורה, הם נפגעו תוך כדי הריצות תחת הכדורים. אני יצאתי שלם. אז ב-1942 התגייסתי לפלמ"ח, והתפקידים השונים שהיו מוטלים עליי, זה היה בעצם להתנגד לספר הלבן ולהקים יישובים במקום שהספר הלבן אסר לעשות את זה, ולהעלות פליטים שהספר הלבן אסר עליהם. לא ידעתי על הקמת מדינת ישראל, לא ידעתי, הקו הזה היה חסום בשביל לא ידעתי, כי ישבתי על משלט וכל לילה יצאנו לקרבות לכפר זה או כפר אחר, כיבוש באזור ירושלים. המשלט שאני ישבתי עליו זה היה משלט הקיצוני ביותר באזור ירושלים, מעל באבל וואד, והתפקיד של המשלט הזה היה להגן על ירושלים במרחק כזה גדול. זה המרחב של אזור ירושלים. במהלך המאבק נגד הבריטים אני נתפסתי וישבתי בכלא שנתיים, ועברתי עינויים קשים, והייתי בין אלה שהיינו צריכים לעלות על הגרדום יחד עם דוב גרונר. דוב גרונר יש לו מצבה ברמת גן, ואני המצבה השנייה שלא נמצא שם, נמצא פה. אבל היה כבר מקום מצבה גם בשבילי שם. אבל היות והוא היה אצלניק ואני הייתי פלמטניק, אז כשהגיע תורי לעלות לגרדום, אז היישוב היהודי יצא לרחובות אלנבי ודיזנגוף וצעקו בוז לממשלה, בוז לממשלה. והרבנים, כל הרבנים של ארץ ישראל של אז, או היישוב היהודי, התחננו והתפללו, התפללו לקדוש ברוך הוא והתחננו לנציב העליון להמתיק את גורלי, ואני פה, 15 למאי 1948, ואז נפצעתי בקרב. אני קורא מספרי שנקרא פתיל החיים, ואני פותח את המשפט שאומר כך, ציטוט: היית נהדר אתמול בלילה, אמר יהודה לרפי. זה היה ביצוע מושלם, כך אמרתי לו, לפי הסבר. והתכוונתי, הוא התכוון להסתערותו של רפי על אחד מבתי הכפר צובה, ושהוא הצליח לפוצץ את הבית על יושביו. כשהבית שהתגוננו מפני התקפה, זאת אומרת, היו שם כאלה שהתגוננו, שמרו על
הגענו לבית, אבל רפי הצליח לחדור ולפצט את הבית. ולכן אני אז בירכתי אותו, ואומרת, היית נהדר אתמול בלילה בביצוע הזה של כיבוש הבית. וכאן הולך הסיפור הלאה, של מחרת יצאנו להתקיף את בית צוריף. מתי זה היה? בבקשה? מתי? זה, התאריך שאני כתבתי על זה, זה השניים באפריל 48. ואתה השתתפת גם בפיצוץ הבית ההוא? כן. לא, אני הייתי המפקד, כן. אני הייתי המפקד. מה היו ההוראות אז? ההוראות היו לכבוש את הכפר. לכבוש ולערוך ולפוצץ את הבתים, כן. לפעמים היה לנו מפה וציינו בדיוק איזה בתים צריך לפוצץ. אנחנו בעצם קבענו בעצמנו איזה בתים אנחנו רוצים לפוצץ. לפי מה סימנו מה לפיצוץ ומה לא? אז האסטרטגיה הייתה שאני בתור מפקד, שהתפקיד שלי היה לכבוש את הכפר, חילקתי את היחידה שלי לארבע יחידות, יחידה מזרחית, יחידה מערבית, יחידה צפונית ויחידה דרומית, וכל אחד היה צריך, וסימנתי כמה בתים. כמה שרירותית? בבקשה. לא, לפי מידע שידענו משהו, איזשהו דבר על הבית המסוים. מה ידעתם? כי למשל שזה מוכתר. וזה, יש לו שני בנים בג'יהאד. מיני מידע כזה. כמה הייתם? אנחנו היינו בסדר גודל של 25 מחלקה. 25 התחלקו לארבע. מחלקה, כן, חוליות. בקיצור נמרץ, היה מה שנקרא תיקי כפר. הדבר הראשון שלמדנו בפלמ"ח זה טופוגרפיה. לקחת מפה וללכת להכיר את השטח בקנה מידה מכבר. זאת לכם, קנה מידה של 1 ל-20,000, אפילו 10,000. מפות שאפשר לראות בתים בודדים וכן הלאה. וזה נקרא תיקי כפר. מפות של המנדט, כן. ואנחנו בעצמנו גם ציירנו, למדנו, אני עבדך למדתי, אחד הדברים שמעתי זה פרספקטיבה. זאת אומרת, לעמוד מול כפר ולשבת עם פיסת נייר ולצייר את הכפר. ככה כפר, כאן המוכתר, כאן המעיין, כאן יש כלבים, כאן יש צבר גדר כזאת, הכניסה האפשרית רק מכאן ואי אפשר מפה וכן הלאה. תיקי כפר, כזה נקרא תיקי כפר, ועשיתי הרבה תיקי כפרים. זה היה אחד מהתפקידים שלנו. תיקי כפר, איך עשינו את תיקי הכפר? אנחנו יצאנו חוליות, 3-4 חבר'ה, יצאנו מקלות, מקל שהוא לא מאיים על אף אחד, כאילו מקל שאדם זה, ונכנסנו לכפר, אהלן וסהלן, איפה יש מים, אנחנו רוצים לשתות מים, אז אמרו הנה מים, אז רשמתי פה, יש את המאיים. אחר כך תוך כדי שיחה נתברר לנו איפה השייח ואיפה המסגד, וכל זה אנחנו סימנו את זה בתוך הזה, לפי מיטב ההבנה, מיטב הידיעות שלנו, וזה היה החומר שאנחנו היינו צריכים. אז אפילו לא חשבנו שנגיע לזמן שנצטרך לכבוש כפרים, כי אני מדבר כעת על 1942, 43, 44, 45. זה היה הרגע שביצעתם. אחרי נובמבר, כל העסק הזה התחיל לאחר הכרזת האום בכ"ט בנובמבר 1947. אז התחיל, וכבר נשלחתי על ידי מטה הפלמ"ח להיות מפקד אזור באר שבע. ואתם כעת מסתכלים עליי, ואני מפקד הראשון הישראלי של באר שבע ב-1947. כל מה אז, מפקד אזור, כל האזור, מרביבים ובית אשל וכל זה, והתפקיד שלי היה
לבטח, להבטיח את צינורות המים. ושם יצרתי קשר עם שבט הזזמה. וקיבלתי ממנו כל שבוע 100 לירות, והשיירות הגמלים של הזזמק שעברו על ידינו, יצרתי איתם קשר וקנינו נשק, והייתי נותן לאחמד הזה, הייתי נותן לו 100 לירות שטרלין. הוא עם השיירה שלו שהיה את הגמלים הלך לרפיח, וברפיח היו מחנות צבא בריטים, והוא היה גונב שם נשק, ונתתי לו איזה מה אני צריך, טומי גנס וברנס וכן הלאה, וכעבור כמה ימים היה מביא לי את הנשק. לא, בלי השיתוף הפעולה בתקופת מלחמת השחרור מהשלטון הבריטי, לא היינו יכולים להצליח במלחמת את העצמאות נגד הערבים. שיתוף פעולה של מי? שיתוף פעולה עם ערבי ישראל, במיוחד אני עם הבדואים. ועבדתי עם הזזמה, כן? שאחר כך הזיזו אותם. אחר כך הזיזו אותם, כן. נובמבר 49, בדצמבר הוא עברתי להיות מפקד, סגן מפקד מחלקת קריית ענבים, והמפקד היה בחורצ'יק שקראו לו ג'וני גדעון פלי, בחור קריית ענבים. ובקרב הראשון ב-17 למרץ 1948, בקרב הקשה על הקסטל, הוא נהרג, ומאז אני לקחתי את הפיקוד על, בעצם על כל העניין הזה של שיירות לירושלים. אבל ואיך קראו לפלוגה שלך? קראו לזה הגדוד השישי של הפלמ"ח, כאשר המפקד של הגדוד היה צביקה זמיר. אני הייתי המפקד הקרבי, אחראי על כל העניין הזה של משער הגיא עד ירושלים, לכבוש את הכפרים, להבטיח את השיירות, וזה נפל על שכמי. הפקודה שאני נתתי, זה היה לגרש. זאת אומרת, הפקודה שאני קיבלתי, כן, מצביקה. מצביקה זמיר? מצביקה זמיר, הוא קיבל את זה מבן גוריון, כן? מהסמכויות הגבוהות, לא להרוג, זאת אומרת, לא היה עניין להשמיד אותם, אלא לגרש אותם. אנחנו צריכים, מי שלא צריך להרוג אותו, כן? מי שלא עוזב את המקום, אז צריך להיפטר ממנו. זה כן היה בפקודה, מי שלא עוזב, צריך להרוג אותו? כן, כן. עכשיו, והיו פקודות כתובות? לא, זה פקודות בעל פה. היו בוזזים הרבה? כן, כל אחד, זה בינינו, אפשר למחוק את זה. לא, זה כל העניין, גם אם אתה לקחת, זה היה... לא, אני לא לקחתי שום דבר, אבל היה, לכל אחד היה מתגאה בזה, הבחורות היו מתגאות, תראה איזה ג'וני הביא את זה, וזה לא בזזו, אנחנו לקחנו דברים, הייתי אומר, לשימוש יומי, פינג'אן, ו... אבל זה היה, אני עוד פעם חוזר, היינו צעירים. כן, בסדר, אנחנו לא... הבן, צעירים. וזאת הבחורה הזאת רוצה למשוך את הבחור הזה. זאת אומרת, זה גם מין חיזור גברי, כן, אתה ולהביא שלה. כן, אני כותב על זה הרבה זה מאוד. ופתאום נכנסנו שם לאיזה קטע, והיה איתנו אצלניק, והאצלניק הזה נכנס, נותן צרור פה, נותן צרור פה, ופתאום הוא ראה תנועה. אז מתחת, כמו שהשולחן הזה, מתחת לזה איזה פתח, היה מוסתר, אז הוא צועק, הוא אומר, אני רואה שם שמישהו שם מסתתר. אז הוא זה, אז פתאום מישהו זכר איזה פלח. יצא החוצה, כולו רועד, כזה, ואז הוציא אותו החוצה, ואמרו, יש עוד אנשים שם? אז הוא אמר, שאני מספר את זה, אז עד היום הזה אני מתרגש, כן? אז הייתה שם אשתו עם ילדה קטנה, התחבא גם, כן? אז הוציאו אותה, זה אתם צריכים לקרוא את זה. זה קשה לי לספר. We'll be right back.
ציפינו שיהיו הפגנות, והמשטרה, במקרה שלנו, לא חסמה אותם. היא נתנה להם לחסום את התיאטרון, היא נתנה להם למנוע מאנשים להיכנס לתיאטרון. אני מרגישה רע מאוד שה-BDS באים ומפגינים מלוות שלי. ברור שאני מרגישה, הם מחלקים פליירים, הם קוראים לי טרוריסטית, הם שמים ילדים מתים על יד התמונה שלי, הם עושים דברים מאוד ממש נוראים. ברור שזה משפיע עליי רגשית בצורה מאוד מאוד קשה. החרם על ישראל וסימון מוצריה אומנם בכותרות, אך אחד המוצרים שכבר שנים מוחרם בעולם הוא התרבות הישראלית. אומנים ישראלים רבים עומדים לבדם על הבמה הבינלאומית וסופגים הפגנות וחרמות בשל השתייכותם למדינת ישראל. מבחינת תנועת ה-BDS, אומן ישראלי על במה מייצג את ישראל הכובשת, השוללת זכויות מהפלסטינים. רוני ברקן, פעיל BDS מקבוצת חרם מבפנים, מסביר את דרישות ה-BDS. קמפיין ה-BDS דורש שלוש זכויות בסיסיות שקיימות, שמעוגנות בדין הבינלאומי, שמעוגנות באמנות של זכויות אדם שישראל חתומה עליהן. מדובר על סיום הכיבוש של 67, הכיבוש הצבאי. מעבר לזה, מדובר על שוויון בתוך שטחי ישראל, מה שאנחנו קוראים שטחי 48, עבור אותם 20% מהאוכלוסייה שהם במקרה הטוב אזרחים סוג ב', והזכות השלישית והחשובה אולי מכולן זה זכות השיבה. זה שיח של זכויות, הזכויות האלה הן אבסולוטיות, צריך לכבד אותן. אחר כך, אחרי שנכיר בזכויות, נוכל לדון ולחשוב ביחד איך לממש את הזכויות האלה. מדינת ישראל רואה בתנועת ה-BDS איום אסטרטגי, אך מהמשרד לנושאים אסטרטגיים, האמון על התמודדות עם האיום, סרבו להתראיין לכתבה. BDS הוא טרור מדיני נגד מדינת ישראל בדיוק, כפי כשהרשות הפלסטינית מאיימת לפנות לפורומים בינלאומיים נגד מדינת ישראל, באמצעות הפחדה, שאם לא נאמץ את הפתרון המדיני שלהם, הם יעשו את החרמות שלהם. באירוע חסר תקדים בקיץ 2014, בוטלו הופעותיו של תיאטרון האינקובטור בפסטיבל הפרינג' היוקרתי באדינבורו שבסקוטלנד. בערב הבחורה, חסמו פעילי ה-BDS את הכניסה לתיאטרון ומנעו את גישת הקהל להצגה. איך הרגשתם? היום ונורא. ספר. היום ונורא, בדיכאון. אתה נמצא שם מול מערכת של... אתה לא מסוגל לעשות שום דבר מולה, אוקיי? חוסמים לך את ההצגה, התיאטרון שהיה איתך, כי הם דחו את החרם, הם לא הסכימו לשתף פעולה עם החרם, אומר לך, תשמע, אם אתם תמשיכו להופיע פה, אני אתרושש. העיר הזאת הייתה ההצגה הראשונה שאי פעם בוטלה בפסטיבל באדינבורו מאז הקמתו ב-1947. מאז ביטולה ועד היום, נותר הפרינג' הישראלי מחוץ לאירוע עולמי זה. לא מחרימים אמנים ישראלים רק בגלל שהם מישראל, כן מחרימים את אותם האמנים שבאים לשגרר את מדינת ישראל. שלום everybody. אחינועם ניני, זמרת מצליחה בקנה מידה בינלאומי, מתויגת על ידי ה-BDS כשגרירת התרבות הישראלית. היא מוחרמת גם בהופעותיה אשר אינה נתמכות על ידי משרד החוץ. למרות דעותיה הפרו-פלסטיניות, מגנה אחינועם ניני את תנועת החרם בכל תוקף. אני בן אדם מאוד מאוד מזוהה עם מחנה השלום, בכל העולם, בישראל מחנה השלום. העובדה שה-BDS באים ומתנגדים לאדם כמוני, ומפגינים בהופעות שלי, ועושים הכל בשביל לגרום לי נזק, בדיוק מוכחת הנקודה שלי. אם אתה לוקח את הכל מתוך ישראל שפועל למען השלום, ומנסה להשתיק אותו, זה אומר שאינך מעוניין לקדם את השלום. אתה מעוניין להעניש את ישראל. מכיוון שיהודה של התנועה הוא הפסקת הכיבוש ומתן זכויות לפלסטינים, ה-BDS מחרים את האומנים ללא קשר לדעותיהם הפוליטיות. פעילי ה-BDS לשיטתם לא יניחו למי שמשגררים את ישראל. כל תפקידו של משרד החוץ זה תעמולה. תעמולה על מנת להגן על מדינה שלכל הפחות מיישמת שלטון של כיבוש ואפרטהייד. בדיוק כפי שקורה במדע, בטכנולוגיה, בסייבר, בתעשיית החלל, כך גם בתרבות הישראלית. כאשר אנחנו מפיצים אותה, אנחנו מראים את פניה היפים של מדינת ישראל. אני קורא ואני אומר כל הזמן, להמשיך להופיע, להמשיך לצאת למסעות הופעות, פשוט לבוז ליוזמות החרם, לבוז להם, זה מה שמגיע להם, בוז אחד גדול. וכך מוצאים עצמם אומנים רבים מישראל חשופים לעתים קרובות לאש ה-BDS. כנגד זאת, אריק אשת מהאינקובטור וחבריו טוענים שמדובר בחרם אלים.
יש להם חופש דיבור, הם יכולים להפגין, הם לא צריכים להחרים. הם אלימים בריטוריקה שלהם, והם אלימים באקט שלהם. חרם זה דבר אגרסיבי. כוחה של תנועת ה-BDS תמון בהיותה בלתי אלימה. היא משתמשת בכוח ההמונים ובתחושת הצדק שלהם. התנועה הצוברת תאוצה ולא מעט יהודים ברחבי העולם לוקחים בה חלק. את הצלחתו של החרם התרבותי קשה לאמוד, אך שיתופי הפעולה האמנותיים עם ישראל הולכים ופוחתים. באשר ללהקת האינקובטור, את סבב ההופעות האחרון שלהם הם עשו במזרח אירופה, במקומות בהם ה-BDS אינו פעיל. מרחב הפעולה של אומני ישראל הולך ומצטמצם. כל עוד ממשלת ישראל לא תסיים את הכיבוש ואת מפעל ההתנחלויות שמאחוריו, ימשיכו האומנים לשלם את המחיר.